דרך יפו 42. את סלאח אבו מוסא פגשתי לגמרי במקרה. זו הייתה בסך הכל עוד משמרת שליחויות שהגיעה לקיצה במסעדה אסיאתית שעבדתי בה מזה כמה חודשים. השעה הייתה קצת אחרי חצות. בהרחבה בחוץ, הקיקו הטבח הדליק סיגריה ושאף. חתולי רחוב ערבו לשאריות מזון. כיסאות הפלסטיק הירוקים טרם נערמו. חציתי את פנים המסעדה בהליכה מהירה. כל הפרצופים דומים. לועסים, שותים וצוחקים. הקטנוע שלי עמד על רגלית הברזל. הורדתי אותו בדחיפה. הכנסתי את המפתח לסוויץ' וסובבתי. המחוק של הדלק לא התרומם בכלל. הייתי חייב לעצור בתחנת הדלק הראשונה שאני רואה. לא יכולתי לדחות את זה. רחבת התחנה שוממת. שתי משאבות ישנות מחוסות בשכבת אבק. ארומת סולר חריפה דוקרת את הנחיריים, ואין שום כפתור שאפשר ללחוץ עליו ולדבר עם מישהו. הסתכלתי לצדדים. דף נייר תלוי בחתיכת סלוטפ, ועליו כתוב בטוש שחור ועבה, במזומן, נא לשלם בחנות. שתי צעירות, בתוך ענן בושם מתוק שעמדו לפניי בתור, קנו סיגריות, משקי אנרגיה ומסטיקים. הם התווכחו אם לקחת מסטיק בטעם מנטה או בטעם פירות. בסוף לקחו מנטה. המוכר המסופם חייך אליהם, קרץ ואמר, הכי טוב מנטה. הם צחקו בקול גדול, שעורר בי מבוכה. אפשר בבקשה לתדלק ב-30? שאלתי עם יד אחת בכיס. אין בעיה, בבקשה. הבנות יצאו, הדלת האוטומטית נסגרה אחריהן. איך הולך? איך אתה? שאלתי כמו על אוטומט. הוא היה מופתע מהשאלה. ירים את העיניים מהקופה, חייך ושאל, אתה מתכוון אליי? כן, אמרתי, והסתכלתי מסביב לוודא שאין עוד אנשים בחנות. הוא הסתיר את השפתיים ואת השפם הקטן שמעליהם עם יד שמאל. החזיר מבט ואמר, וואלה, אם אני אתחיל לספר לך את כל הצרות שלי, אתה לא תלך מכאן עד הבוקר. ושוב חייך. לא הייתי מוכן לזה. חייכתי אליו חזרה, ובלי לחשוב הרבה אמרתי, באמת, 2 דקות, אני מתדלק וחוזר. לא ברור מה, אבל משהו בפנים של הבחור הזה תפס אותי. משהו בנוכחות שלו, אולי זה המבט. שמתי לב כשחייך ששתי השיניים הקדמיות שלו מעט בולטות, ויש ביניהם רווח, כזה שאומרים עליו שהוא מביא מזל. ואיך שהלחיים שלו נדחפות החוצה, עולות לתוך העיניים והחיוך שמשתלט על כל הפנים, הוא יכול להיות שחקן קולנוע. לא שמתי לב איך שהזמן עבר, והעייפות של כל היום נחתה עליי במכה. 3 לפנות בוקר הייתי חייב לצאת משם. סלאח ליווה אותי לקטנוע, החלפנו טלפונים והתחבקנו דקה ארוכה. לא ידעתי אם הוא יתקשר, ואם באמת ניפגש שוב. לא הייתי בטוח שאני יכול לעזור לו, לא ידעתי איך לעשות את זה.